שלום וברכה. היום נדבר על חשיבות קיום המצוות. אם אדם היה יודע מהו המעלה הגדולה של קיום המצוות, לא היה מוותר אפילו על מצווה אחת. וכדי להמחיש זאת, נספר זאת דרך משל. פעם היה אדם אחד שקראו לו אבי. אבי, המצב הכלכלי שלו היה ירוד ביותר. מה הוא לא עשה בשביל להביא פרנסה הביתה? הכל, אבל לא הלך. החליט שהוא נוסע לחוץ לארץ, אולי שם יתמזל מזלו. וכשהוא הגיע לחוץ לארץ, מה הוא לא עשה בשביל להביא מקור פרנסה? בורסה, מסע ומתן, תכשיטים, לא הולך כלום. החליט שהוא חוזר לארץ ישראל. בדרך חזרה לארץ הקודש, פתאום עיניו ראו אבנים בכמויות מטורפות. כמה אבנים היו שם? אבל אבנים גם לא רגילות. בחיים עיניו לא ראו כאלה אבנים. אמר, טוב, לא הבאתי פרנסה הביתה, לפחות נביא נחמה, פרס תנחומים. נביא איזה אבן יפה. מגיע לארץ. אשתי, תראי איזה אבן יפה הבאתי לך. אשתו מסתכלת על האבן ואומרת, וואי וואי, איזה אבנים יפות! היא הייתה מרוקעת. אני לא מאמינה, וואי, אחלס. אולי שווה משהו, ניקח את זה להלומן. אבי בעלה אומר, הנה בעלה רסי, תפדל. בוא נלך להלומן. ההלומן מסתכל על האבן, והוא אומר, זה לא ייתכן. I don't believe it! מתעלף. אמר לו אבי, מה קרה? מה אתה מתעלף לי פה? אמר לו, אתה חשיטן, אתה יודע כמה שווה האבן הזאתי? $500,000! אבי תפס את הראש שלו ואמר, וואי, וואי, מה עשיתי? אם הייתי יודע, לא הייתי מביא אבן אחת, הייתי מביא מסעיות, מעמיס, עוד אבן ועוד אבן. המוסר הסכן מהסיפור הזה, כשאדם מגיע לעולם האמת, הוא יראה מה זה ערך של מצווה אחת, מה היא שווה, הוא יתפוס את הראש שלו, אמר, וואי, אם הייתי יודע, הייתי אוסף עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה. ולכן עלינו לתפוס את עצמנו בידיים, לא לפספס שום מצווה, שלא נגיע לעולם האמת ולהרגיש תחושה של פספוס. לכן כל מצווה שמגיעה לידך, אל תחמיץ אותה. לך על זה עד הסוף, עוד מצווה, כל אחד לפי הכלים שלו, לפי איפה שהוא נמצא, על זה נאמר, עשה כפי יכולתך.